ריח טוב, אווירה טובה במסעדה. אווירה מעולה במסעדה. וואו, אני כל כך לא מקנה בה. איזה לחץ. חייב להגיד שאני רואה אותה שמה, היא נמצאת בזון שלה. הכל מרגיש כאילו מתקתק נכון, עובד יפה. האישה הזאת לא פריירית, זה פשוט מטורף. ההתקלה הזאת, שזו התקלה של... כן, שהרבה טבחים... ראוי להערכה. המון המון ניסיון היו קורסים. אני אומרת, איך יכול להיות ש... מישהי, בלי שום ניסיון, הגיע לתוכנית סופר מקצועי. אני אומר לכם, יש לי הרגשה שהיא עבדה בהרבה מסעדות. אני לא יודע, אני רואה אותה, חבר'ה, אני רואה אותה, היא עובדת מצוין. חבר'ה, לחיי רינת. חיי רינת. תצליח, זה הכי חשוב, שתצליח. תצליח. לא שכחתי אתכם, תיאבון. תספרי לנו מה הכנת לנו. הכנתי חסה עם בשר פרגית מפורק, עם המון תבלינים, רוטב טמרינדי, סילן ותמרים, יחד עם אגוזים, פפריקה חריפה, בצל סגול, כוסברה. עצור, טעים. אז במשימה הזאת, את הניקוד ניתן לך אחרי המנה השנייה, כלומר, נשקלל את הביצוע של הראשונה והעיקרית יחד, okay. ואז נחליט כמה נקודות אנחנו נותנים לך. ניתמת הראשונה. בהצלחה, רינת. תודה. הגעת למנה הזאת, מאיפה הגיעה ההשראה? אני הודית, אבל ישראלית. יש פה אינטרפרטציה אישית שלי עם האבות שלי. הכנסתי את הכל, פנימה, אין לי ניסיון, אבל אני הולכת לפי הלב. זה מה שיקח אותי. יאמר לזכותך שהלב שלך כנראה מאוד מאוזן. ושהיופי שלך זה חוסר הניסיון. כי בגלל שאין לך 700 מתכונים בספרייה שכבר הכנת במסעדות, את מביאה פשוט משהו ש... משהו אחר. כן. אמנת טעימה מאוד. רמת בישול של העוף, רמת בישול טובה מאוד, הקריספיות של החסה עושה את זה. הכל עובד. אם אני יכול לשייך אותה לאיזשהו משהו שאני בלקסיקון שלי מכיר אותו מהמטבח, שאני מכיר את רינת, ואני עדיין לא אומר את המילה עודי, אני מכיר את רינת, מנה ממש אינדיבידואלית למי שאת. מנה טעימה מאוד. אז אני רוצה דווקא, אני רוצה להגיד שזה נכון, מושיק צודק, המנה טעימה. אבל אני חושב שטעים זה לא מספיק. זה מנה לא מספיקה למעמד מבחינתי. אני רוצה הרבה יותר, זה רגע שאני רוצה שתעשי לי מאלץ את השימי. שתהרגי אותי, שיהיה כאן מרגע שאני... אל תשכח, יוסי, זה התקלה, כן? מגניב, גם בהתקלות, היא צריכה להיות טובה. היא צריכה לפתוח מסעדה, מחר יתקילו את הלקוחות. זה טוב, זה טוב. זה לא מספיק. אוקיי. אני מסכימה איתך שזה באמת פשוט ממש ממש טעים. אתה מחזיק את זה, עלה רענן, הפרגית עשויה מעולה, יש שם את הקרנצ'יות, יש את העוקץ של הבצל. ביס מעולה. זה רינת. אני רוצה לשים את הדברים בתוך הקשר, מתוך המזווה המאוד מסוים שהיה לה, בזמן הקצר שהיה לה, להצליח להוציא מנה כזאת, בעיניי זה ביצוע לחלוטין של גמר. אבל, זאת אחת מתוך שתיים, והמנה העיקרית, שהיא העיקרית, עוד לפנינו. אז אנחנו מודים לך על המנה הראשונה. תודה. אנחנו נשמח לטעום את המנה העיקרית. בסדר גמור, תודה. הלוואי ויתאים. אם המנה הראשונה היא עמדה בה, אנחנו יכולים להתווכח אולי על הסקאלה, כן, נעשה אוכל טעים. אבל במנה הראשונה היא עמדה בה. יאללה, בוא נזדרז על זה. כל בסדר איתה? כן, נגיש את העיקרית. אחר כך אנחנו נדבר על זה. אוקיי.